לאחר שהקלטנו את המלל הנלווה ואת תזמון הצגת השקופיות שלנו ובדקנו שהכל עובד ותיקנו את כל מה שלא עבד והקלטנו שוב ושוב ואנחנו מרוצים מהתוצר, אפשר להמיר את המצגת שלנו לקובץ וידאו, לסרטון לכל דבר, ואנחנו עושים את זה בתוך קובץ, והאפשרות הזאת מסתתרת בתוך שמור ושלח. כאן יש לנו צור וידאו, והדבר הראשון שאנחנו מתבקשים לעשות הוא לקבוע את איכות הוידאו, לצגי מחשב האיכות הגבוהה ביותר. כמובן שהסרטון יהיה כבד ויקח הרבה זמן עד שהוא ייווצר. אינטרנט זה האפשרות הבינונית ומכשירים ניידים גם אפשר, וזאת האפשרות הפשוטה ביותר לעשות. אנחנו כרגע בדרך כלל מומלץ לעשות באיכות הטובה ביותר, ואחר כך תמיד אפשר להוריד את האיכות. כרגע נעשה את זה באיכות מאוד נמוכה כדי שזה ילך מהר ונוכל לראות את התוצאה. עוד דבר חשוב, כאן הוא אומר לנו שהוא עומד לשלב את כל המלל הנלווה, ואוטומטית הוא יתזמן את הסרטון שלנו כך שלא יהיה צריך ללחוץ באמצע הסרטון, כמובן כמו שלחצנו בזמן הצגת השקופיות. והשניות שיוקדשו לכל שקופית, אם לא עשינו אחרת, הם 5 שניות. אנחנו הולכים לצור וידאו, נותנים לו שם, בואו ניתן לו שם, ואפשר לראות כאן שיש לנו את בר הסטטוס שמתמלא, וכך נוכל לראות כמה זמן לקח ליצירת הסרט. הסרטון נוצר בתצורה של Windows Media Video, והסיומת שלו היא WMV. לאחר שהסרטון ייגמר, פשוט אפשר יהיה להקרין אותו ולהראות אותו בכל מקום שבו אפשר לראות וידאו. בהצלחה.